זה לקח 4 חודשים, אבל הנה סוף סוף זה קורה. מעיין אשכנזי כתבה פרויקט ראשון מאז שיצא מבית האח. אני חושבת שמי שהולך לאח הגדול לא סתם הולך לאח הגדול. הוא מנסה לקדם משהו, או באופי, או בקריירה. אז לא סתם הלכתי, ואני מקווה שיפתחו דלתות חיוביות ושמתאימות לי, ואני אצליח בהן. מעיין תצלם סדרה של סרטוני כושר ובריאות שתעלה לפלטפורמות המקוונות של מגזין מנטה. מדובר בבחירה לא ממש מפתיעה, בהתחשב בעובדה שהיא מאמנת כושר ומדריכת קיקבוקס בהכשרתה. מסתבר אגב שהכל נשאר במשפחה. איציק אשכנזי, אבא של מעיין, הוא קרטיס דן 5, מה שאומר שלאביחי היא לא כדאי לעצבן אותו. Down all the hand with all your weight. בנוסף לקמפיין הזה של מעיין, היא נבחרה גם להיות שגרירה של מותג הספורט סקצ'רס, אותו היא תלבש לאירועים מתוקשרים. במקביל פורסם שיוצאת האח הגדול הצטרפה לאחרונה לסוכנות השחקנים שרית ולורנס, לצד עומר דרור, קימור אזולאי, עומר חזן ויאנה יוסף. אני אגלה לך שאני רוצה לעשות קורס במשחק. וזהו בינתיים. יהיה עוד הפתעות בהמשך, אני מקווה.